יצור רב-תאי הנפוץ בארץ. היא משתייכת לסדרת הסרטנים הירודים. אפשר למצוא אותה במקווה מים שונים, באגמים, בנחלים, בשלוליות חורף, ואפילו בכנרת. הדפניה ניזונה מאצות ומתרכובות אורגניות הנמצאות במים. אם נתבונן בדפניה, תחת עין הבינקולר, נוכל להבחין ביצור הנפלא הזה, שמוקף בשריון דק ושקוף, דרכו אפשר לראות את כל האיברים הפנימיים של הדפניה. ניתן לראות את מערכת העיכול שלה, את הלב הפועם, ואפילו את שק הדגירה שבתוכו יש ביצים. בראשה של הדפניה יש זוג מחושים שעוזרים לה לשחות ממקום למקום. וואו, אני רואה את העין שלה. נכון מאוד. לדפניה יש עין אחת מורכבת שנמצאת במרכז ראשה. הדפניות מתרבות ברביית בתולין. מה שזה אומר, שמנקבות מגיעות רק נקבות. מה, אין בכלל זכרים? יש זכרים, אבל הם מגיעים לעיתים רחוקות מאוד. הם מגיעים רק כאשר הדפניות נמצאות במצב עקה, כשהן מרגישות שמשהו מאיים להם על החיים. אז הזכרים והנקבות מביאים יחד ביצים שנקראות ביצי קיימה. הביצים האלה יודעות להישמר בשלולית החורף עד שיגיע החורף הבא, ושהשלולית מתמלא בחזרה במים. אז בפעם הבאה שתיכנסו למי הנחל, זכרו, אתם לא לבד.